נעשה כמה תרגילים של שברים פשוטים בעלי מחנה מוכל. מחנה מוכל זה מחנה שבעצם אחד מהשברים הוא מוכל, המחנה שלו מוכל בשבר השני. לדוגמה, תכף נראה כמה תרגילים ונראה את זה בצורה הכי יפה. רבע פלוס 3 שמיניות. אם תשימו לב, יש לנו פה מחנה אחד שהוא 8 ומחנה אחד שהוא 4. אני רוצה שיהיה לי מחנה דומה. אני יכול לדאוג שהמחנה הזה, הרבע הזה, יהפוך להיות גם כן כמו 8. מה זאת אומרת? אני אגדיל את זה פי 2. המונה שלו יהיה 2, המחנה שלו יהיה 8, ואז ועוד 3 שמיניות, את זה אני לא נוגע בו. יצא שיש לנו עכשיו מחנה בעצם דומה. את הרבע הפכנו אותו לשתי שמיניות, הגדלנו את השבר הזה בדיוק פי 2, גם את המונה שלו הכפלנו כפול 2 וגם את המחנה שלו הגדלנו כפול 2. יצא עכשיו 2 שמיניות ועוד 3 שמיניות, כמו שאנחנו יודעים מחנה שלנו בעצם משותף 2 זה מחנה 8, 2 ועוד 3 שווה 5. בואו נראה עוד כמה תרגילים כאלה. 2 חמישיות ועוד 3 עשיריות, שוב פעם תשימו לב, יש לנו פה מחנה 10, פה המחנה 5. אנחנו לא טוב לנו שיש שני מחנות שונים. מצד שני אני יכול לדאוג שהמחנה הזה יהפוך להיות גם כן 10. אם אני אגדיל אותו פי 2, כלומר, את כל השבר אני צריך להפוך פי 2. תשימו לב, לא רק את המחנה. כלומר, המונה שלי יהפוך להיות פי 2, כלומר 4. המחנה שלי יהפוך להיות 10. ועוד 3 עשיריות אנחנו לא נוגעים בו. ועכשיו יש לנו בעצם מחנה משותף שהוא 10, המונה 3 ועוד 4, 7. בואו נראה עוד תרגיל כזה. 3 שמיניות ועוד 4 חלקי 24. פה זה כביכול טיפה יותר מסובך. אני רוצה שהשמונה שלי יהפוך להיות גם כן כמו המחנה הזה 24. כלומר אני צריך להכפיל אותו בפי 3. אז לא רק למחנה אנחנו מכפילים פי 3 כדי שיהיה 24, גם את המונה 3 כפול 3, 9. יוצא לנו ש9 חלקי 24 ועוד 4 חלקי 24 שווה המחנה 24 והמונה 13. בואו נראה עכשיו עוד תרגיל. 5 שמיניות ועוד 3 חלקי 16. שוב, אנחנו יכולים לשימו לב גם לצמצם את השבר הזה כדי שהמחנה שלי יהיה 8. אנחנו לא נעשה את זה כי זה סתם ישבור לנו את השבר, כי השבר המונה הוא 3. אנחנו נעשה כמו שעשינו בתרגילים הקודמים. נדאג שהשמונה הזה יהפוך להיות כמו ה-16. מה אני צריך לעשות? להכפיל אותו כפול 2. יוצא שהמחנה שלי 16, הכפלתי אותו כפול 2, המונה כפול 2 יוצא 10. ועוד 3 חלקי 16 שווה 13 חלקי 16. עכשיו אותו דבר גם בחיסור, תרגילי חיסור, אותו עיקרון בדיוק. 3 חלקי 4 פחות חצי, 1 חלקי 2. יש לנו פה 2 ופה יש לנו 4. מה אנחנו רוצים? שיהיה לנו אותו מחנה. זה נשאר אותו דבר כמו שהיה, 3 חלקי 4 פחות 1 חלקי 2, אנחנו מכפילים אותו ב-2. הופך להיות 1 כפול 2, 2. מחנה שלי 2 כפול 2, 4. יש לנו מחנה משותף, 2, 4. 3 פחות 2 שווה 1, רבע. 7 חלקי 8 פחות חצי. שוב, אנחנו משאירים את ה-7 חלקי 8 כמו שהוא. פחות. את החצי אני רוצה שיהיה לי פה מחנה כמו זה, כמו המחנה הזה, כלומר 8. 2 כפול כמה נהיה 8? כפול 4. כלומר אני מכפיל אותו כפול 4, זה יוצא לנו 8. 1 כפול 4, 4. נשאר לנו בו רק רגע אחד למחוק את זה. שיצא לנו יפה, סליחה. 7 פחות 4, 3 חלקי 8. תרגיל נוסף. 7 חלקי 10 פחות 3 חלקי 5. שוב, יש לנו פה מחנה אחד שהוא 10, מחנה אחד שהוא 5. אני צריך לדאוג שכל השבר הזה יהפוך להיות בעל מחנה דומה כמו המחנה הזה.
7 חלקי 10 אנחנו לא נוגעים בו, פחות. את זה אני צריך להכפיל כפול 2, כדי שיהיה לי אותו מחנה. ה5 הופך להיות 10, ה3 כפול 2, זה הכפלתי אותו כפול 2, גם זה כפול 2, הופך להיות 6. 7 פחות 6 יוצא 1 חלקי 10. תרגיל אחרון, 7 חלקי 6 פחות 9 חלקי 21. שוב, אני יכול כרגע את זה לצמצם, כדי שיהיה לי מחנה שהוא 7, אבל אנחנו לא רוצים להסתבך. בואו נעשה את זה כמו שעשינו עד חפץ התרגילים, יותר נוח לנו. אנחנו נדאג שה7 יהפוך להיות 21, ולא ה-21 7. אז את זה כפול כמה אנחנו צריכים לעשות כדי ש7 יהיה 21? כפול 3. 21. 6 כפול 3 עכשיו גם כן. עשינו את ה7 כפול 3, הפך להיות 21. 6 כפול 3, 18. פחות 9 חלקי 21 שווה 18 פחות 9. 9 חלקי 21. עד כאן. בעצם מה שקרה בכל התרגילים האלה, שאנחנו המרנו את אחד מהשברים למחנה דומה כמו החבר שלו, כדי שיהיה לנו מחנה שהוא דומה. פה היה לנו 2 ו-4, הפכנו אותם ל-4 ו-4. אבל תשימו לב, אם אני ממיר את זה, את המחנה, אני חייב להמיר גם את המונה. כלומר, אם את המחנה אני מכפיל כפול 2 כדי שיהיה 4, אותו דבר אני חייב לעשות גם כפול למונה, 1 כפול 2. תשימו לב שעשינו את זה בכל התרגילים שלנו פה, שלא נתבלבל. היה לנו רבע שהפכנו אותו ל3 מיניות, את המחנה הפכנו לכפול 2, הפך להיות 8. את המונה הכפלנו כפול 2, נהיה 2. אותו דבר פה, ה5 הפך להיות 10 כפול 2, המונה כפול 2 הפך להיות 4. ה8 כפול 3 נהיה 24, ה3 כפול 3 נהיה 9. ה8 כפול 2 הפך להיות 16, 5 כפול 2 הפך להיות 10. ועל זה הדרך. כלומר, למרות שטיפ טיפה אולי יצא לנו יותר מסובך, תשימו לב שעדיין החיים שלנו תותים. עד כאן צדיקים.